הפריפריה בעת מאוד רחבה, 75% מהתקציב של החטיבה מעובר להתנחלויות, ורק השארית עוברת לגליל והנגב. אבל מתוך השארית יש עוד עשרות מיליוני שקלים שבכלל לא עוברים לא לפריפריה ולא נעליים. הם עוברים לכל מיני עמותות שיושבות ברחוב שיינקין בתל אביב, ברמת אביב ג', ניחה שהייתם שם, זה לא בדיוק בפריפריה. בהרצליה, בקריית אונו, בהוד השרון, ברמת השרון. בראש העמותות האלה עומדים אנשים בכירים ביותר בבית היהודי, מקורבים של אורי אריאל, של בנט, של סמוטריץ', אנשים שעיקר העבודה בתוך העמותות זה א', כניסה לתוך בתי ספר, גני ילדים, ושטיפת מוח פוליטית. אני לא רוצה לקרוא לזה הדתה, כי זה לא ממש הדתה, זה פשוט שטיפת מוח פוליטית. אין לזה שום קשר ליהדות. והדבר השני שהם עושים זה לבנות למפלגת הבית היהודי לבחירות. הם מתמודדים בבחירות המקומיות, הם מריצים ועובדים בשביל המפלגה, באופן, עם המשאבים שמקבלים מהמדינה, על חשבון הפריפריה. וכל הסיפור הזה כבר הבנתי שהוא סיפור פשוט לא חוקי. עם הדבר הזה הגעתי למבקר המדינה, לקח שנתיים עד לפרסום הדוח שפורסם לפני חודשיים, לא יודעת אם ראיתם את זה בחדשות, שאומר חד משמעית, אורי אריאל ישב שם, כשהמקורבים שלו והעסקנים שלו נכנסים, יושבים, אז היה משרד השיכון, יושבים אצלי במשרד, תופרים לעצמם מכרזים ומעבירים לעצמם כסף. פשוט ככה. אבל כל זה הכסף שלנו. מה? הוא עדיין שר. הוא עדיין שר, נכון? הוא לא צריך להיות שר, הוא צריך לשבת בקר. וכל שקל מהכסף הזה צריך לחזור לפריפריה. וצריך, הסיפור הזה גם של לגלות בעיות, ואז לא להחזיר את הכסף, גם זה צריך להיגמר. זה כסף שהייתה לו מטרה מאוד מאוד ברורה, וזאת המטרה שהם הצהירו עליה בהחלטות ממשלה. זה היה אמור לדאוג לנגב ולגליל. כל שקל שם חייב להגיע לנגב ולגליל, זאת הייתה ההחלטה. אגב, דבר דומה קורה במשרד נגב גליל, שגם שם זה כסף שהוא כולו, דבר דומה אבל אחר. כסף שכולו אמור היה להיות מיועד לנגב ולגליל, שמו כן הוא. אבל נוצרה שבשנה האחרונה תפרו שם תקנות מיוחדות שיכולות להעביר את הכסף כאילו למה שנקרא פריפריה חברתית. וגם שם אנחנו בדקנו את הדבר הזה באמצעות ועדת השקיפות שהיום אני עומדת בראשה, וגם שם כספים מיליונים הועברו לא בדיוק פריפריה חברתית אלא יותר למעוזים של המפלגה שהשר של המשרד עומד בראשה, של מפלגת ש"ס. וככה זה עובד. עכשיו, למה כל הפוליטיקאים האלה הזהירו אותי כל הזמן לא לגעת בשיטה הזאת? כי יש שם איזשהו סוד, אולי הוא קצת ידוע בחוץ, אבל אני לא הכרתי אותו עוד שראיתי את זה. יש איזשהו סוד בין חברי הכנסת. מי שמשתף פעולה עם הדבר הזה, ולא מצייץ ולא שואל שאלות ונותן לזה להיות, אפילו לא צריך לטרוח להגיע לוועדה, יכול אחר כך לקבל משהו קטן. כמה מאות אלפי שקלים, אולי אפילו מיליון שקל איזושהי מטרה שחשובה לו. זה יכול להיות לפעמים לדברים באמת טובים, אגב. אבל זה בדילים, זה בדילים פוליטיים, והמחיר, המחיר הוא 65 מיליארד שקלים שעוברים ככה, כל השנה, מחליפים ידיים, ואף אחד לא יודע לאיפה מגיעים. זה המחיר. זה סופר חשוב. זה לשבת ולסתום את הפה השנה, לא לטרוח יותר מדי, ללכת להזדק דברים אחרים, אבל לסתום את הפה על 65 מיליארד שקלים. אם נפרק רגע, מה? כמה זה נתון? 400 מיליארד שקלים. שרוב התקציב... רוב התקציב הוא נעול. רוב התקציב הוא נעול, נכון? כמה בתוך התקציב? 65. לא, בתוך התקציב החופשי, כמה... כל התקציב החופשי. התקציב החופשי הוא בסך הכל פחות מ10% מהתקציב. זה כל התקציב החופשי פלוס. זה משוגע במספרים, זה לא יאמן בכלל. זה אומר שלממשלה אין סדרי עדיפויות. שום סדרי עדיפויות. עכשיו תחשבו רגע על הסכומים האלה. אתם זוכרים את הוועדה של אלאלוף למאבק בעוני? כל הסכום שהיא דרשה זה 7 מיליארד שקלים שהם יכולים היום להעלות מיליון עניים מעל לקו העוני. זה הסכומים. 7 מיליארד שקלים, יש לנו כבר בתקציב, אפשר, יש כסף, פי כמעט 10. אבל זה פשוט הולך לכל מיני מקומות שאנחנו לא יודעים מה הם. תחשבו על איך שנראה את מערכת הבריאות שלנו. זה הרי לא נורמלי, אנחנו מדינה עם יכולות מדהימות, זאת הסטארט-אפ ניישן. אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, יש פה את הטכנולוגיות והמתקדמות שיש בעולם. אנחנו יצרני ידע וביטוחים בריאותיים מהטובים שיש בעולם, ועוד ביחס לכזאת מדינה קטנה. אבל במקום שאנחנו נהנה מהפירות של זה, אנחנו נמצאים במערכת בריאות ש-5,000 איש מתים בה כל שנה רק מזיהומים שהם חוטפים בתוך הבית חולים,
בגלל מחסור באחריות, מחסור במיטות, מחסור בגופים, ומה לא. ויש כסף לתקן את זה. זה הדבר מטורף. אם לא היה כסף, אז היינו יכולים לבוא ולדון על מה עושים וסדרי עדיפויות, אבל יש. הכסף נמצא. אותו דבר לגבי מערכת החינוך שלנו. היום חצי מהמדינה, לומדת היום, חצי מהמדינה, 50% מהתלמידים היום בישראל בכיתות א' עם חרדים וערבים, לומדים במערכת חינוך שמדינת עולם שלישי. בתקצוב, זה המצב, זו מערכת החינוך שלהם. יש כסף לתקן את זה, אבל החליטו לא להשתמש בו. ופוליטיקאים שיושבים שם, לפעמים אפילו מהצד שלנו, מתעלמים מזה. ולמה מתעלמים? כי כשנכנסים לתוך המערכת הזאת, הם בתוך מספר מאוד מאוד קטן של חודשים, שבועות אפילו, מכילים על עצמם איזה שהם כללי משחק שלא ברור מאיפה הם נולדו, ולמה הם נולדו, ולמה מישהו בכלל מקשיב לכללי משחק האלה. והם חושבים שככה הוא עובדים. רק דעותן. כשאני התחלתי להילחם בזה, כל כך הרבה אנשים באו והסבירו לי, כל דבר מזה בלתי אפשרי, ואת פשוט טועה שאת בכלל מתעסקת בזה, את הציבור זה בטח לא מעניין. לכי תעשי הצעות חוק מעניינות שיכולות לתפוס כותרות בעיתון. ככה אמרו לי. ואני פשוט הרגשתי שמשהו שאני כל כך לא מתקבל על הדעת שאני חייבת לתפוס. ובצורה כמו שבקורת מלחמה, פועלים בצורה רצינית. לא חושבים בצורה טהרנית, לא חושבים במה זה, לא, פועלים. כל אחד מכן שהוא מאמין בדרך שאני מאמינה בה, חייב. אני באמת מבקשת מכם. ולא לסיים את הערב הזה לפני שאתם מתפקדים במחלקת העבודה, ועוזרים לי ועוזרים לאנשים טובים אחרים להמשיך להילחם. זה קריטי. וזה זה תלוי, וזה שאתם תיכנסו פנימה. המספרים שאמרתי לכם בהתחלה זה המספרים, נתחיל לברור נורא קטנים. ואפשר לשנות בהם הרים. באמת, יש להזיז הרים. כל מי שלא עושה את זה, מבזבז את הכוח הפוליטי שלו, ואחר כך באמת חבל על התלונות פשוט, שלא יתלונן. חבל. מי שיש לו שבט של תלונה, ייקחו את התלונה הזאת ותתפקדו. כי זה הדרך היחידה להפוך את התלונה הזאת למשהו שאשכרה יכול להזיז את המציאות. ואני צריכה המון המון עזרה בתוך הדרך הזאת. לא תמיד קל לי לבקש. ואני באה ואני מבקשת. אני צריכה מלא עזרה ולהמשיך לעשות את זה. ולא סתם גם שאני הולכת ומגייסת ומחפשת אנשים כמו חופית וכמו רבים וטובים ומבקשת מהם לבוא ולעזור ולהיות חלק, כי אפשר לנצח את הקרב הזה רק אם באמת נצליח לבנות כוח פוליטי משמעותי וגדול ומחנה רחב, לתמוך באנשים החזקים בפנים ואלה שבאמת נלחמים בשבילנו, להרחיק את מי שלא נלחמים בשבילנו ואת אלה שמתמכרים לאותן שיטות ישנות ובסוף דואגים רק לעצמם. קורה בכל מקום בעצם, אין מה לעשות. ורק אם אנחנו נבנה את הכוח הזה ונבנה מחדש את האמונה במחנה שלנו שאפשר לנצח ואיך עושים את זה, רק כשנעשה את זה, אז אנחנו נתחיל לראות סוף סוף את השביל גם לניצחון בבחירות וגם אחר כך להובלת המדינה. ואני מבטיחה לכם, זה לא דורש כל כך הרבה עבודה כמו שזה נראה, זה לא כל כך רחוק מאיתנו. אנחנו חיים במדינת ישראל, הסבים והסבתות שלנו עשו פה דברים פי אלף יותר משמעותיים ומאתגרים ממה שאני מבקשת מכם כאן עכשיו. המחנה שלנו, כשבאמת לוקחים את כל המחנה הרחב, ולא תודה רק במפלגת העבודה, אלא את האנשים שהם בדרך שלנו בגדול, יש היום יותר מנדטים משיש לליכוד. אבל המחנה שלנו הולך מפוזר, והמצביעים שלנו כבר כל כך מושפעים בכל דבר פוליטי, שהפסיקו להיות משפיעים בתוך פוליטיקה. והמשימה שלנו היא לעבור בית-בית, ולהביא אותם, ולצרף אותם, ולגייס אותם, לגייס אנשים למאבק, ולהאמין בזה באמת, ולשכנע אותם ולהסביר להם באמת מה קורה, איך נראית המציאות ואיך מצליחים לשנות אותם. ובסוף עם הידע הזה, ועם קצת אמונה וכוח לעשות את זה, תאמינו לי, אנחנו יכולים להזיז הרים. נורא שקטים. אני לא בנהלת כל כך מרומז, אני לא בסדר. אמרתם מה הטענות, כן, יש לי גם טענות, ועדיין זאת המפלגה הכי טובה שיש בנמצא, עם הח"כים הכי טובים שיש בכנסת. באמת הכי טובים, זה לא... יש לי חברים גם במפלגות אחרות, אני... הרבה מהמאבקים שלי עשיתי ביחד עם אנשים במפלגות שלא חשבתי בכלל שאני הייתי מגיעה לשתפי פעולה. בקדנציה הקודמת,
במפלגות ליהדות התורה ובשנס מצאתי שותפים מדהימים למאבק בוועדת ספים, כשהם היו באופוזיציה. ולמדת, לא כולם גם, גם שם יש, יש ויש. לא כולם, יש אנשים יותר ישרים, יש אנשים פחות ישרים, יש אנשים יותר אמיצים, יש פחות. ואצלנו במפלגה יש ח"כים מאוד מאוד מוכשרים ומאוד אינטליגנטים, ואחד אחד הם אנשים שבאמת באו לשרת הציבור. ויש בתוכם אנשים שוויתרו על ה... הם באו לשרת הציבור, אבל הם מגיעים שאפשר. וזה אחדות זה שאלה של מנהיגות. ואבי יש לו עכשיו הזדמנות מדהימה. מדהימה. לבנות מנהיגות אמיצה במפלגה. לעשות עבודה שהיא לא מחנאית. אני צריך להודות, יש במפלגה הרבה דברים שצריך... באמת לפרק ולבנות מחדש מבחינת המבנים הפנימיים שלנו ולעשות את זה בעבודה מאוד... נטשתי בצמרת הזאת, כן? אני מעולם לא הייתי באף מחנה בתוך המפלגה, תמיד הייתי מאוד עצמאית ושאלו אותי למה נטשתי את הצמרת הוותיקה של המפלגה ובחרתי בגלל בהם. תמיד הייתי מאוד עצמאית, אני מאוד התלבטתי בבחירות האלה. אני חושבת שיש כמה אנשים ראויים מאוד ולא ספק אנשים שהייתי שמה אותם אחד אחד במקום ביבי עכשיו, לפני הבחירות. אבל באמת התלבטתי. ובסוף, אחרי הרבה שיחות שעשיתי עם אבי, ובחינה לא קראתי אותו מספיק טוב, ובחינתי לבחון באמת במה הוא מאמין, במה האידיאולוגיה שלו ואיפה הוא רוצה ללכת. וכשהסתכלתי על הבחירה בתוך המפלגה, אמרתי, אנחנו חייבים לעשות פה התחדשות אמיתית של המפלגה, כדי להגדיל אותה, כדי לפתוח את השורות, כדי להביא אלינו עוד חשים. והרגשתי שזאת בחירה נכונה, ואני מאוד שמחה שהוא הצליח, ואני עכשיו יש לי, אומרת לפניו, עם כל האנרגיה הציבורית היפה שיש פה, עכשיו משימה מאוד מאוד קשה, שצריך לעשות אותה גם מאוד מהר, כי זמן החסד, גם של פוליטיקאים חדשים הוא מאוד קצר, ולעשות את זה מהר זה אומר, לבנות באמת התחדשות רצינית, גם בתוך המפלגה, אבל בעיקר כלפי חוץ, לצאת ולעבור בשטח בית בית, להגיע לאנשים, לדבר איתם, לפגוש אותם, לגייס אותם, לתת גם את ההכוונה ואת ההסבר ואת ההבנה הזאת של איפה אנחנו הולכים ולחבר אותם לתוך המאבקים שלנו ואחר כך גם לעשות את העבודה הנדרשת שזה להפעיל מספיק לחץ על כל חזית הפוליטיקאים שבמחנה השמאל והמרכז להבין שבבחירות הבאות אנחנו הולכים ביחד כי רק ככה אנחנו מנצחים וזאת המשימה כנראה הכי קשה כי יש שם תחומות גבוהות מאוד של אקו פוליטי שעומדות בין זה לבין בינינו לבין ניצחון, אבל זאת חייבת להיות הבהרה ובאמת דרישה ציבורית חד משמעית. חייבים להתאחד, אין שאלה כזו. העובדה שהמחנה שלנו בנה לעצמו איזו אסטרטגיה דמיונית, זה לא בן אסטרטגיה, אבל זה שאנחנו צריכים להתפצל ל5-6 מפלגות ולרוץ אחד נגד השני, ואחר מהי זה יצליח, זה בושה. בושה. צריך ללכת ביחד, צריך להבין מי עומד ברור של דבר הזה, יש הרבה דרכים לבחור אותו. לחבר את המפלגות לחזית אחת ברורה ולצעוד לבחירות הבאות ביחד. כשאנחנו הולכים ביחד אנחנו מנצחים. אין שאלה. כן? תשמעו. מי שבאמת אוהב את המדינה ורוצה להילחם עליה, מוכן לפגר את האגו שלו. יאיר לפיד מוכן לנסוע עד לשוודיה כדי לספר שהוא אוהב את המדינה. וואי, אם הוא אוהב את המדינה, אז תעשה את המעשה האמיץ ותילחם על המדינה. בוא, תילחם על המדינה, וזה אומר להחליף את ביבי. וצריך כל אחד צריך לדרוש את זה, וכחלון שגם שם לא יודעת איזה חיכוכים וזה, שגם הוא שאומר בדיוק את אותם דברים שאנחנו אומרים היום. אותם דברים, הוא מדבר בשפה של מפלגת העבודה. ולא אכפת לי מאיפה הוא הגיע, הוא מדבר בשפה של מפלגת העבודה, אנחנו צריכים ללכת ביחד. אין פה שאלה בכלל, אין מקום לכל ההיבדלות הזאת, שאולי, אני לא יודעת, היא נורא נחמדה ל... וזה מה שהוביל להצלחה. מה? וזה מה שהוביל להצלחה. האיחוד. כן, נכון? מה? יש עדיין לא תמונה. תראי. סליחה, סליחה. אני רוצה לומר, בקדנציה, אני חבר מפלגה כבר הרבה שנים. בקדנציה של שלי במיוחד, גם בקדנציה האחרונה, אני מקווה שלא כך בעתיד, הייתה תחושה שהמפלגה לא מתכנסת למגזר החקלאי ההתיישבותי. זה היה איזשהו תיק בטוח ולא כמעט ולא יצאו אותו לא בתחום המים, לא בתחום המאבק על החקלאות. אני מקווה שבקדנציה הבאה, במיוחד כשברור, אני מקווה להביא גבאי שאחוז גדול מהמצביעים שלו הגיע מהקיבוצים.
רוצים שהדברים האלה קצת ישתנו. חשוב גם להעביר את המסר, הייתי רוצה לשמוע את ההתייחסות שלך. אני יודעת שגם על זה וגם על העבירה שאני תקווה. אני, קודם כל, אני לא חושבת שאסטרטגית ומהותית זה נכון לתנועה הקיבוצית והתיישבותית לראות את עצמה כנבדלת מהחברה הישראלית. האינטרס בחקלאות טובה, ובת קיימה בישראל, ובהתיישבות בריאה, הוא אינטרס לאומי. זה לא אינטרס רק של אנשים שחיים את החיים האלה ביום יום. זה אינטרס לאומי. וההיבדלות הזאת לא משרתת אף אחד, כי הופכת את זה לעניין פוליטי. זה גורם למצב שבו היועץ הכלכלי של ראש הממשלה, אבי שמחון, ראש המועצה הלאומית לכלכלה, יכול לנסוע לצפון כדי להסביר שאנחנו כבר לא צריכים, שמעת את האמירות שלו? שאנחנו כבר לא צריכים חקלאות. כי היום כבר אין לזה מקום, ובשנים האלה וצריך להשקיע בדברים אחרים, אנחנו על קו הגבול אפשר לשים חושות. ואם אנחנו לא נדאג כל הזמן להפוך את הסיפור הזה לסיפור לאומי, לחלק מהותי בציונות, של ההווה ושל העתיד, אז אנחנו ניקשה במשימה. עכשיו, אני לא יודע איך אפשר, הסיפור שסיפרתי לכם עכשיו על חשיפת השחיתות בחטיבה להתיישבות, שהיא גוזלת הרבה מאוד כסף מהחקלאים, או השחיתות של אורי אריאל, שגוזלת הרבה מאוד כסף, אתם יודעים כמה כסף יש במשרד הזה? במקום שהוא ילך באמת כדי לסייע לחקלאים, הוא הולך כדי לסייע להסקנה בית יהודי. עכשיו, אני חייבת להגיד לכם מה? עם גרעינים. אני גם כל פעם שואלת, מה, איך זה, איך, מה לזה ולזה. אתם יודעים, אתם יודעים מה הטירוף שם? שכשאני התחלתי ללחם על זה, היו גם... בואו, איתן ברושי, נציג התנועה הקיבוצית בכנסת, אמר לך, אסור לי, שאסור להתעסק בזה, כי זה החטיבה, וצריך לשמור עליה בכל מקום. עכשיו, אני גם מבינה אותה, אני חושבת שאיתן הוא בן אדם שבאמת רוצה בטובת הציבור, הוא באמת שליח ציבור. אבל אני חושבת שהוא טועה, הוא טעה, עכשיו הוא... רק כמו שעברנו, נלחמנו ביחד בוועדת כספים נגד עוד העברה תקציבית כזאת לא מוסברת לחטיבה. אבל בעבר אמרנו, אני חושבת שאתה טועה, אני חושבת שלוותר על זה ולהסתפק כל הזמן בפירורים, כלומר להגיד, אנחנו לא נלחם בגופים האלה ואנחנו בשביל זה שבסוף הם יפלגו אותנו באיזה פירור כזה, בזמן שאנחנו מפסידים את כל הכסף שמגיע לנו, שצריך להגיע אלינו, זו טעות אסטרטגית עצומה וגם מוסרית ומהותית. ובאמת היום, ככל שאנחנו נלחמים בדבר הזה, מחברי מפלגת העבודה התגייסו לזה באמת בשיא הכוח, אנחנו מגבירים וצועקים את הדרישה שצריך לדאוג להתיישבות העובדת האמיתית. ההתיישבות זה לא המתנחלים שחיים אך ורק בכספי המדינה, ההתיישבות זה פה. ואנחנו צריכים להבהיר את זה בכל מקום ולצעוק את זה ולהילחם בשחיתות איפה שאנחנו רואים אותה ולדאוג שהכסף הזה יוחזר לאנשים שמגיע אליהם ולעשות את זה בלי הפסקה ובגבולות כל הזמן. וזה ממש כל שהמפלגה היחידה שמשמיע אותו זה מפלגת העבודה. וזה לא כי חייבים למישהו שקיוץ בפריימריז ולא שום דבר כזה, זה כי זה באמת אחד היסודות הכי חשובים של הציונות. ואנחנו צריכים לעמוד על צורה הכי פשוטה שיש. ואת הקול שלכם צריך לשמוע כל הזמן, בכל נושא, ולא כי זה משהו שהוא מגזרי, אלא כמשהו שהוא מהותי ולאומי, בלי בושה. הדבר הזה גם שאני שומעת לפעמים אנשים באמת אומרים, מתבלבלים ואומרים, קוראים היום להתיישבות. כשאומרים התיישבות, הם מתכוונים ליהודה ושומרון. כולל אנשים מהצד שלנו, שזה אבסורד באמת מטורף. זה ממש גניבת דעת. כי ה... מה? ואת השאלה? לא שמעתי. ואני אגיד לך גם למה. אפילו אם נשים רגע בצד, לא נשים בצד. העובדה והרחבה של ההתנחלויות, ובעיקר הבנייה של מאחזים עמוקים, היא דבר שמונע, עוצר, פתרון מדיני. הוא מסכן את עתידה של מדינת ישראל כיהודית ודמוקרטית. את כל זה אנחנו יודעים. הדבר השני שקורה שם, זה שעשינו, המפעל הזה הוא מפעל מאוד לא בר קיימא. מעבר לזה ש-90%, 190% מהמתנחלים עובדים בעבודות במגזר הציבורי, רשויות מקומיות ובשירות המדינה. אין שם לא חקלאות ולא תעשייה בת קיימא, והכל בעצם מימון של כספי ניסים ממימון של המדינה. רק בזכות זה הדבר הזה בכלל מתקיים. וזו החלטה של המדינה, זאת החלטה ממשלה. האמת היא שסודית, הם לא מצהירו בציבור, הם לא מצהירים לפני בחירות שמעדיפים להעביר לשם כסף מאשר להעביר אותו לפה. הם לא מצהירים את זה, כי זה יישמע לא פופולרי, הם יודעים שרוב הציבור לא יסכים עם זה. אבל זה מה שהם עושים בפועל. וזה שיש אנשים שמוכנים, באמת, מהמחנה שלנו, שמאמצים את הנרטיב הזה,
ומדברים עליהם כהתיישבות וכציונות, זה דבר שהוא לא בעייתי, אנחנו צריכים להעביר את הקו בצורה מאוד מאוד ברורה. וזה לא שמדובר חלילה, אנחנו לא שונאים אף אחד ולא כועסים ולא רואים אף אחד, כי הם לא עושים, המתנחלים לא עושים את הדבר הזה מתוך לא מרצון רע ולא מרצון להזיק, ויש בינינו חילוקי דעות אידיאולוגיים וכל זה בסדר גמור. ההנהגה שלהם זה דבר אחר, שם שבאמת שחיתות נוראית. אבל אנחנו חייבים להילחם על הערכים שלנו ולהילחם על מי שאנחנו, ולא לפחד מזה ולא להתבייש מזה ולא להתכופף לאף נרטיב שבוי כזה שמנסים לקרוא לנו. רגע, הייתה שם שאלה? עד כמה חברת כנסת באופן עצמאי, עד כמה את פועלת באופן עצמאי כחברת כנסת, וכמה את פועלת בעצם כסגרת? גם וגם. את המאבקים שלי למחות באופן עצמאי. ויש המון דברים שאנחנו עושים בסוף ככוח משותף, שאנחנו מדברים עליהם ביחד ומתכננים ביחד פעולות. האם הייתי רוצה שזה יהיה יותר אחר כשיש שיתוף פעולה? ברור. אני חושבת שאפשר לעשות שיתופי פעולה הרבה יותר משמעותיים. אפשר לעשות מאבקים הרבה יותר חזקים, אנחנו 24 אנשים. זה כוח אדיר. אפשר לעשות הרבה יותר דברים ביחד. זה נכון שזה לא תמיד קרה. ונכון שהייתה שם בעיית מנהיגות אמיתית שלא רק לא תמיד תלויה רק במישהו בראש, אלא איזשהו באמת הרגלי עבודה בעייתיים בפנים, ואני חושבת שאפשר לשנות את זה. דרך אחת שבה יצאתי לשנות את זה לפני, אני מציע, יצאתי את זה כבר לשני יושבי ראש, ועכשיו הוא יושב ראש השלישי, ואני מקווה שבאמת הוא יקבל את זה, זה לבנות מערכת חדשה שמבססת על ממשלת צללים, שאני חושבת שהיא פתרון מדהים. ממשלת צללים זה קונספט שקיים בכל מיני מדינות בעולם, והכי מוכרת זה בבריטניה, והיא ממש ממשלה אלטרנטיבית שנמצאת בתוך האופוזיציה. הם סיוו עליי שאני לא שאלה את האמנון, אחר כך אמרו שלא עושים את צבא. אחר כך שבכל דברים האלה אפשר כמובן לבדוק אותם ולראות אותם, אבל זה לא מפריע להם. אחר כך הם סיפרו שיש לי חבר ערבי, אחרי כמה שעות הם הפכו אותו לחמאסניק, ושאני מחביאה אותו. ופשוט יוצאים ומפיצים את הדברים האלה ומעבירים אותם. יש להם בימין רשתות שיווק אינטרנטיות שבהרבה מאוד כסף, הציבור לא מכיר את זה על ביבי, אבל ביבי השקיע המון כסף, זה לא אגב, ביבי זה אנחנו. אבל ביבי השקיע הרבה מכספנו ולבנות לעצמו מכונת הפצת מסרים אינטרנטית. הרבה מאוד אנשים שעוברים ומקבלים את השלום כדי לכתוב דוקטקים מגעילים ושקרים על פוליטיקאים, על פעילים חברתיים, על שופטי בית המשפט העליון, על עיתונאים, על כל מי שמבקר את ראש הממשלה. וזה עובד כמערכת ממומנת היטב ומשולמת שפועלת כל הזמן נגדנו בהפצת מסרים שקריים. ואז כשאתם נכנסים לפייסבוק אתם רואים את כל ההכפשות האלה ואתם רואים, טוב, אני לא רוצה להיות בתוך הדיון הזה, מה לי ולזה? גם אם אתם רוצים להגיב. אבל זה מרחיק אנשים נורמליים ושפויים מלהתערב בכלל בתוך הדיון, ואז אנשים נורמליים ושפויים חושבים לעצמם, טוב, תראו, כל הציבור שם, מה אני אעשה? הציבור הוא ככה. וזה לא נכון. עכשיו, הם מפיצים את הדברים האלה, ואתה יודע כמה אנשים מפחדים מזה? זה גם כמה הדבר, מה שמדהים זה שזה גם עובד, כן? השקרים האלה עובדים, אי אפשר להגיד שלא. הם עובדים, הם יוצאים. היה, אספר לכם סיפור קטן. לפני, מה זה, מתי היום יום העצמאות? חודשיים, שלושה? הלכתי עם הבן זוג שלי, הנה אמיתי, לא החמאסניק שלה, מסתירה רבה. הלכתי איתו לטקס הדלקת משואות. מסתיים הטקס, ואנחנו מתחילים לפרץ את הדרך החוצה, ואנשים מבקשים סלפי וזהו, תמונות וכיף, חיבוקים וריקודים ברחבה והכל נחמד, ואני באה לצאת, ואז חבורה של נשים בערך בנות 60, 60-70, באות ואמרות לי, צועקות עליי, את הולכת עם מחבלים. אז אמרתי להם, מה זה הולכת עם מחבלים? ובאתי, אני ניגשתי להם, ונשבתי יד. אמרתי, הצגתי את עצמי, סיברתי להם קצת, שאלת מי הם, ומאיפה הם, מטבריה. אני, טבריה, כנראה העיר האהובה עליי בישראל, אני גרתי בה. התחלנו לדבר וליצור שיחה, והכל היה נחמד, אז אמרו לי, אבל יש לך חבר חמאסניק. אז אמרתי להם, לא, זה החבר שלי, תכירו, שאולי, והם הכירו, והוא גם מאוד התחבב עליהם. ועד שחשבתי כבר שהכל סגור, שאלתי להם גם מאיפה הם שמעו את הדברים האלה, ואמרו לי שהם שמעו את זה בוואטסאפ ובפייסבוק. וזה אבל התחבר, וחשבתי שהכל מסודר והכל סבבה, באנו לצאת, ואז אחת מהן לוחשת באוזן של שאולי, איזה מזל שהיא זרקה את הערבי בשבילך. הדברים האלה עובדים, ולפעמים נורא נורא קשה לפרק אותם.
ולהוריד את רמות השנאה והתגרוף שנגרמות לא פעם בגלל דברים שפשוט לא קיימים. והמון אנשים מפחדים מזה. תראו, אני הלכתי בשנה האחרונה לדבר, לנסות לשכנע הרבה מאוד מהגנרלים הגדולים שלנו להצטרף לפוליטיקה. כי אני חושבת שאנחנו צריכים באמת כמה שיותר נוכחות ביטחונית בתוך המפלגה כדי לחזק, יותר משקבל חוץ, אבל לחזק כלפי פנים, את זה שמפלגת העבודה תתעסק בנושאים ביטחוניים. ובגאווה, ובידיעה, כי זה... אין מה לעשות, אנחנו חייבים שאנחנו חיים, ואנחנו חייבים לשים את הדבר הזה בראש סדר העדיפויות. והלכתי אחד אחד, ניסיתי לחבר אותם אליהם, ועכשיו, הם כולם מסכימים איתם, 99% ממערכת הביטחון בעבר ובהווה, אני נמצאת בצד שלנו, פוליטית. והלכתי וניסיתי לשכנע. כל מה שמעתי, כל מיני אמירות של פוליטיקה זה פחות מתאים, ופוליטיקה זה זה, ונראה, ואולי, והרבה מאוד תירוצים מהסוג הזה. מאנשים שאני באמת מאוד מאוד מעריכה. ובשלב מסוים הבנתי, והיה קשה להבין את זה כי זה בלתי נתפס, שאנשים שבמשך שנים ארוכות מהחיים שלהם, שמו את החיים שלהם, באמת, למען ביטחון ישראל, והם מוכנים להקריב הכל בשביל הביטחון שלנו, אבל המחשבה שלהם על פוליטיקה באמת מפחידה אותם. פוליטיקה מפחידה אותם. בפוליטיקה אתה יודע שהשם שלך יכול להיפגע, אתה יודע שאתה באמת מסתכן ב... אני לא יודעת, אני קשה לי להזדהות עם זה, כי אני חושבת שזה בסוף מחיר קטן, אבל בשביל הדברים שאנחנו מסוגלים לעשות בפוליטיקה. אבל אנשים באמת מפחדים במערכת הזאת, כי גרמו לכולם לא לחשוב שהיא מושחתת מדי, לחשוב שהיא סובכת מדי, לחשוב שהיא רעה מדי, לחשוב שיחסלו אותנו שם, וכל הדברים כאלה. ובאמת, אניטה שפירא שכתבה את הביוגרפיה היפהפייה של בן גוריון לפני כמה שנים, האחרונה שפורסמה פה. ספר מצוין, למי שעוד לא קרא. אחד הראיונות שהיא עשתה בארץ אחרי הפרסום של הספר, הכותרת שלו הייתה, במדינת ישראל של היום לא היה יכול לקום בן גוריון כי היו הורגים אותו הרבה קודם. ובאמת אנשים מפחדים. ואני חושבת שאין לנו פריבילגיה לפחד. הפחד הוא קיים, אני לא אומרת שהוא לא מוצדק, יש שם, ואנחנו לא יכולים לפעול מתוכו. כי המחיר של לפעול עכשיו מתוך פחד ולהצטמק ולהסתגר בבתים הוא המחיר הכי כבד שיש. החלום הזה ילך. וזה יקרה יותר מהר מה שאנחנו מדמיינים בכלל. כי כל כך הרבה דברים תקועים, דברים שהיו מזמן צריכים להשתנות. מדינת ישראל, שבשנת 51, כמדינה מאוד מאוד צעירה, ובלי שום משאבים כלכליים וביטחון רעוע ביותר, ידעה ללכת ולחוקק את חוק חינוך חינם כדי להבטיח שלכל ילד תהיה זכות לחינוך. שווה, כי רק ככה יהיה לנו עתיד. ובדרך ישראל של 2017 לא יכולה לקבל את החלטות הכי קטנות. ובמקום שאנחנו נהפוך להיות מדינה שבה כל ילד מרגיש ישראלי, באמת, שיש לו סיכוי שווה, לא משנה איפה הוא נולד ואצל מי הוא גדל. מה שקורה פה זה שאנחנו הופכים להיות יותר מגזרים, יותר מופרדים. הרי היינו אמורים, התנועה הייתה אמורה ללכת להיות הרבה יותר לכיוון של שילוב ושיתוף וזהות ישראלית חזקה. אנחנו הולכים הפוך, אנחנו הולכים אחורה. וכל זה קורה בגלל החלטות פוליטיות. הכול. האם יש לנו אפשרות לפעול מתוך פחד ולא להילחם בזה? אני לא חושבת. אני חושבת שאנחנו כבר הצלחנו לעשות דברים יותר גדולים, אבל אני חושבת שאנחנו יכולים לעשות דברים מאוד מאוד גדולים. אבל אם אנחנו לא נפחד, אם אנחנו נחזק אחד השקף במאבק הזה, ואם נפעל בלהוציא את האמת לאור כל הזמן, לספר את הסיפור, בין היתר את הסיפור שסיפרתי לכם היום, על מה באמת קורה בשיטה שמנהלת לנו את התקציב, ולפרסם את הסיפורים האמיתיים, על מה באמת קורה בכנסת ובפוליטיקה, ומה באמת הדילמות האמיתיות שעומדות על הפרק, ולא כל הספינים והשטויות שאנחנו שומעים כל הזמן בחוץ מאנשים בממשלה. תאמינו לי, השינוי הזה יקרה הרבה יותר מהר משאתם יכולים להדמיין. הדבר הכי מרכזי להעביר את השלטון מצד לצד. השאלה שלי אם זה גם משתלב עם פרק תרבות במסגרת עצמאית או עובדת במסגרת תרבותית. האם לאבי גבאי היום יש תוכנית סדורה להחלפת השלטון? האם אתם הולכים לעבוד בצורה מסודרת? כי אני סתם אתן דוגמה, זה יכול להיות שאת מבזבז את כל הזמן המשוכנעים, ואני צריכה ללכת עכשיו לסגרות במקום שצריך להעביר את השבעה מנדטים לצד הזה.
והשאלה האם אתם עובדים, אני רואה שאת מאוד סבורה בכל דבר, האם יש איזו תוכנית סבורה, מפלגתית, שבה הולכים לקחת את השלטון בחזרה? השאלה שלי בעצם, בסוף הדברים שלו, אם את מגיעה לקהלים שהם לא קהלים, אני רוצה לעבור שזה יהיה משהו. אז התשובה היא כן וכן. אתמול הייתי בבאר שבע מול קהל שחצית ממנו לפחות הקהל שהגדיר את עצמו כליכוד, אבל גם הוסיפו חלק מהם שהם כבר לא יכולים להצביע לליכוד, אבל הם לא יודעים אם יכולים להצביע למפלגה אחרת. באופן כללי, גם אפשר להסתכל על צוות המתנדבים שלי, תמצא שם אנשים מכל הגוונים הפוליטיים. כי אני לא מאמינה בפוליטיקה מגזרית. אני פשוט לא מאמינה בזה, אני לא חיה את זה. אני לא אוהבת את זה, אני הייתי מוכנה בכיף עכשיו לחתום על פוליטיקה של שתי מפלגות במקום כל הדבר הזה שאנחנו חווים במערכת, שלא משרת אותנו. שתי מפלגות עם שני כיוונים אידיאולוגיים, שתי הצעות לעתיד המדינה, שכולם יספרו לפי זה, לא משנה מה המגזר שלהם, זה היה הכי טוב. ואני משתדלת באופן כללי, תראה, אני כמעט, אני לא עושה את הדבר הזה שנקרא פוליטיקה מפלגתית, או פוליטיקה פנימית. אני הולכת בעיקר לקהלים שהם לא דווקא פעילים בתוך המפלגה, או לא דווקא חברי מפלגה, אני מנסה כמה שיותר לגייס מבחוץ, עובדת המון מול קהלים צעירים שאני חושבת שצריך לצרף אותם ולחזק אותם. באמת ממש בשלבים הראשונים של ההצבעה בבחירות, כלומר גילי 17-18 וכו', וגם לשם גם יש לי עוד משימה. נורא חשוב לי שהטובים מביניהם גם ילכו גם לתוך הפוליטיקה, כלומר כבר להכניס להם, לשתול להם את הרעיון בראש שפוליטיקה זה דבר שאפשר לעשות מהם דברים טובים ולהביא אותם, לא רק בהקשר של הצבעה בבחירות, אלא בהקשר של עשייה בכלל, וגם להכניס אותם למגזר הציבורי, שזה... סיפור קריטי שלא דיברנו עליו, אבל הוא דרמטי. אנחנו חייבים להכניס אנשים סביב למגזר הציבורי בדחיפות. הרבה מהשחיתויות שדיברתי עליהן, הצלחתי לחשוף אותן בזכות פקיד אחד שבתוך המשרד החליט לעשות המעשה הישר ולהעביר לנו מידע, לתת לנו רמז שצריך לחפש איפשהו, וכנגד הרבה מאוד פקידים שפקלו את הפה ולא אמרו את מה שהם צריכים לעשות. אנחנו חייבים לדאוג גם להיכנס לתוך המקומות האלה ולהעביר ולחזק את האנשים הישרים. אז אני עושה את זה כל הזמן, ובהחלט. אני חושבת שבנוסף הזה צריך גם ללכת למה שאתם קוראים לו משוכנע. כי הציבור המשוכנע הזה הוא לא ציבור בעיד. וזה לא עוזר שאנשים רק משוכנעים. כלומר, זה אחלה שבסוף הולכים לבחירות, ואולי עושים איזושהי החלטה אסטרטגית, וחושבים אם צריך לחזק את מרץ, או שצריך ללכת על המפלגה שיכולה אולי במקרה להגיע למספר מעטים הכי גדול, וגם לשיקולים כאלה שאני מניחה שנעשו פה בחדר. אנחנו חייבים לפעול בצורה רצינית, כל הזמן, לא רק בבחירות. בבחירות זה לא יעזור אם אנחנו נתעורר עוד פעם, חודש, חודשיים, שלושה לפני הבחירות, ואז נתחיל לעשות קמפיין. אנשים אז לא קונים את זה ובצדק, שלא קונים את זה, זה נכון, אני לא הייתי מאמינה לזה בפוליטיקה, מחוץ למערכת, אם לא הייתי יודעת חשוב מהם פועלים. ואנחנו חייבים לפעול כל הזמן, להיות בשטח כל הזמן, לדבר אנשים כל הזמן, לתת לאנשים כלים לעבוד, הרבה אנשים, אני כבר מוגשת לאנשים ברחוב שאומרים לי, איך אפשר לעזור? עכשיו, אם לא היינו נפגשים במקרה ברחוב, הם כנראה היו חושבים שצריך לעזור, אבל לא באמת מוצאים את הדרך לעשות את זה, כי רוב אנשים לא מבינים, או לא יודעים מה הכלים שעומדים לרשותם. וחייבים ליצור את המפגש הישיר כדי לתת את הכלים האלה, זה הרי בסוף נורא פשוט. מההתפקדות הזאת, שהיא לוקחת 3 דקות, והיא הכי קלה והכי חשובה שיש, ועד ל5 דקות שיש לכם בשבוע, באיזה רגע קטן שאולי אתם משתעממים בעבודה, או בבית, או בכל דבר, שאתם יכולים לשתף דברים בפייסבוק, שאתם יכולים לעזור לנו ליצור קשר עם עוד אנשים, ולספר להם מה קורה ולצרף אותם למאבק, ולעשות טלפונים לאנשים שנרשמים אצלנו וצריך להביא אותם, גם ולגייס אותם, או ללכת ולעזור בפניות ציבור רבות שאנחנו מגיעים ומקבלים למשקל, זה פשוט באמת לתת לאנשים סיוע של בדרך כלל חציית מחסומים בירוקרטיים, שאנחנו יכולים דרך הלשכה לעשות, ובמצבים אחרים לא, ולעזור ולחזק אותנו משם. יש כל כך הרבה דרכים לפעול. אני פשוט צריך להתגייס לזה. עכשיו, אם יש תוכנית סדורה, תשמע, אבי נכנס לתפקיד לפני, מה, 10 ימים, משהו כזה? יש פה עבודה לעשות, צריך לעשות עבודה מאוד משמעותית בתוך בניית הסדר מחדש של המפלגה.